אתה הגיבור שלי. תציעי לעזור עכשיו לרייבלס, כבר חזק. מה יש? מה נראה ממנו? מה זה? מתן הקטן. דקה, אני אוהב אותך. יא מלך, יא מלך. יום אחד לא הרפאנו, חיכינו לך כל יום. ואתה פה, אתה פה. אתה פה. תובב. כן. מה זה? גמר לך. זה אני. נכון? כן. וי. הלאה של החמאס. תודה רבה לכולם.